ערב טוב, אני מקדיש את השיר הזה לאימא שלי, שולה סימן טוב, זיכרונה לברכה. שם בבית הקטן, שושנים פורחות בגן, ובשובך הלבן, היונה. ואני חולם עכשיו על כנפיים של זהב, איך בשמיים אני אף, ורק אלייך שב. תני לי יד מחבקת וטובה, תני לי יד מחבקת ושלווה, תני לי יד וחכי לי אהובה, כשאני כאן לבד, תני לי יד.